Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. תראו מי מגיע אליי באיחור אופנתי. אופה, ללה, מי זאת? שלום לך, מה זה הפרצוף הזה? וואי. חניה בתל אביב? כן, אני מבינה אותך. אז אני כאן בדייטוש עם אחותי נבל, כמו שקבענו. וואלה, עמדנו במילה שלנו בבלוג של שיעין, שניפגש בלי קשר למתנות. ומיכל, יש לי את החוצה של ניקיטה לבלוג. אופי. זה לא חדש שאני גונבת לניקיטה את הבגדים, אבל הוא מאשר לי. הכל בהסכמה. אם זה בהסכמה, זה בסדר. הוא יכול גם ללבוש את הבגדים שלי, הוא פשוט לא רוצה. מובן. הפסד שלו. חבל שהוא לא רוצה ללבוש את הסקיני ג'ינס שלי, סתם. זה לא יעלה עליו. נפקות לסושי, אני אוהבת סושי, אני אוהבת דגים. ואגב, לשם הזה, אני צמחונית שאוכל דגים, קוראים לזה פסקיטרית. פשוט בארץ אף אחד לא יודע מה זה פסקיטרית. אני לא ידעתי נגיד. שמעתי את זה ממך פעם ראשונה. כמובן, לצלם את האוכל לפני, כי זה נהיה חלק מהתרבות שלנו. איזה עצוב להגיד את זה. מלא אנשים, לפני שהם מתחילים לאכול, הם מצלמים את האוכל. לסטורי, סתם לחברים. אני בעצמי, אני אשמה. אני גם בעצמי מצלמת את האוכל לפני. אני עכשיו מחזיקה מצלמה ומצלמת. אבל טוב, אצלי אבל זה, אני יוטיוברית. זה באמת, זה המקצוע שלך. זה מה שהגיוני שהיא תעשה. מה שאני אומרת זה שזה כאילו באיזשהו מקום אנחנו אוהבים את זה. אני בעצמי אוהבת כשמצלמים אוכל לאינסטגרם. מצד שני זה קצת עצוב, זה כזה קודם מצלמים ואז אוכלים. נקודה למחשבה. כן, נכון. קשה שלא לצלם את זה, וואלה, הם באמת סידרו את זה יפה. הזמנו סושי. אני בעיקר אוהבת סלמונה, זה כאילו אהבת חיי. אוי, בואי נלחם, מי תאכל יותר סלמונה? יש פה גם טונה, אני גם אוהבת טונה. טונה? פחות. סתם, לא, אני אוהבת את הטונה הזאת הנאה. אני לא אוהבת טונה רגילה מקופסת שימורים. אני אוהבת. אז את אוכלי את הטונה, ייי! יהיה מישהי שתיפטר מזה. אין בעלו שזמינה תה. כמו שאתם יודעים, היא חולה על תה. אני הזמנתי קולה, אני נורא צפויה. מי זאת הבלוגרית לייפסטייל שלנו? יואו, איזה צלמת. יאללה, אני אומרת קדימה, תהיה בלוגרית אינסטגרם מצויה. אני אתן לך שוב את הכבוד להגיד את מה שכל יוטיובר אומר. אז תעשו לייק, תרשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון. יפה. ויש גם אינסטגרם וגם טיק טוק יש. הופה, לאללה, מעולה. זהו, אני מביאה לך את הערוץ יוטיוב שלי. הוא שלך. מעכשיו אנחנו מחליפות עבודה. ואם אתם אוהבים סושי, אז אני אראה לכם טריק. אם אתם לא מצליחים לקחת ככה את הסושי, אז יש טריק ממש טוב. תיקחו מקל אחד ותלחצו פה בהם. אוי, לא, אוי, טוב, הרסתי, לא משנה. ניקח אחד אחר. אתם לוקחים, לוחצים באמצע. אופה, אופה, הצלחתי. איפה, אז חברים, הטריק הזה הוא באמת ממש טוב. לא על כל סושי, כי כמו שאתם רואים זה כן מתפרק. תגידו לי אם הכרתם את הטריק הזה. מעולה, תודה. דופי. אני יכולה להגיד שהכל פה עם אבוקדו. וואי, אבוקדו זה אהבת חיי. אני בגן עדן. פקקים בתל אביב זה נחמד. כשיש רישיון ביד. גם לא. סתם לא. את זוכרת? זה היה בארתור. ספרייה. זה נחמד, כשיש כרטיס ביד. אולי לי זה יותר יתאים. רכבת, זה נחמד, כשיש רב-קו ביד. מה, גם לי זה מתאים, אני סטודנטית, אני נוסעת לאוניברסיטה רק ברכבת. אה, כן? למה, למי יש כוח לפקקים בבוקר בתל אביב? ברור, אחותי, זה למה אני לא נוהגת באוטו. אנשים שואלים אותי, מיכל, מתי תעשי רישיון? אני אומרת, יש לי רישיון, אני פשוט לא רוצה לנהוג. אני מעדיפה תחבורה ציבורית, וואלה, אני לא צריכה לדאוג, אני לא צריכה עם הפקקים, זה עניינים. תנו לי ככה עם האוזניות שלי בשקט להסתכל אל האופק. מוש. סיימנו את הדייט שלנו, דייט החיות מצוב. רק חסר לנו את יעל וסיוון, שהן בקנדה. דרך אגב, סיוון אחותי עכשיו מצלמת ולוגים מקנדה. אני אשים לכם קישור של הערוץ שלה. תקשיבו, אני רואה את כל הוולוגים ואני אומרת, איך בא לקנדה?
ואני כמעט וטסתי איתן, אבל בסוף נסגרו לי כל מיני דברים, אז לא יכולתי, ובשבילי עבודה זה לפני הכל, אז החלטתי לתעדף את העבודה על פני החופש. וואי, זה עצוב. כן, אבל... אני פשוט מאוד נאמנה לדברים שאני עושה. את מבינה, יש דברים ש... נגיד, להגשים את החלומות שלי, מבחינתי זה מקום ראשון לפני הפן שלי, הכיף שלי. תכלס, גם כשאני בחול, אני מצלמת ולוגים, זה נחשב לעבודה. כי אני כן מצלמת ועורכת, אבל אני לא מרגישה שזה עבודה, כי אני נהנית מזה. אז אני נהנית להן בקנדה. האמת שהיינו בקנדה כשהיינו בנות... היינו רק במפלים. מפלי נהיגה. לא, היינו שם איזה שבוע. בקנדה לא. כן, בטח, היינו איזה כמה ימים. לא? בטח, ישנו שם גם, מה יש לך? בקנדה? היינו בארצות הברית ואז טסנו גם לקנדה. מה, את לא... וואי, איזה זיכרון. לא, היינו על הגבול, אבל לא היינו בקנדה. נשבע לך, תבדקי. טוב, את היית בת 11, אני הייתי בת 13. מבטיחה לך שלא היינו. מבטיחה לך שהזיכרון שלי פיאל יותר טוב משלך. אימא לס, מה לה? קשה אותה. חברים, אנשים לא יודעים לנהוג כאן. סיוון בעיקרון הולכת להישאר בקנדה לזמן מאוד ארוך. אז אם אתם רוצים לדעת מה, מו, מי, למה, לכו פשוט לערוץ שלה. היא הולכת לעלות מלא ולוגים מקנדה, ואני מקנה בה. שאני אחותי. האמת, אני מכורה לוולוגים שלה, לא בגלל שהיא אחותי. גם, אבל באמת, וואו, ממליצה. גם אני וסיוון, מה זה שונות? נכון. גם בוולוגים וגם בווייב, אבל אנחנו כאילו כל כך שונות, אבל גם ממש חברות טובות. כן. גם אם תשימו לב, גם באווירה שלנו, גם בעריכת וולוגים שלנו, איך שאנחנו מצלמות, איך שאנחנו מתנהגות, ועדיין אנחנו מצליחות להיות קרובות מאוד. זה מצחיק, דיברנו בדייט על זה שענבל מזל הקרב, שזה כאילו המזל הכי דומיננטי, ואני מזל מוזניים, שלרוב לא מדברים על מזל מוזניים, כאילו חברים, מזל שלנו, אחלה מזל. מזל מאזן. מאזן, בדיוק. אני תכלס מסתדרת עם כל המזלות. יש כאן עוד אנשי מזל הקרב. מזל מוזניים לשלטון. תכלס, רוב האנשים שאני מכירה נולדו באוקטובר והם מזל מוזניים. באמת? רוב החברים שלי הם מוזניים, זה מטורף. רוב מזלות האוזניים הם יצרו את אוכל? נראה לי שכן. מעניין. איזה קטע, וואי. תראו איזה יפה פה. תל אביב זה נחמד. כשאין רכב ביד. וואו, תראו כמה יונים, אני ב... לא, אתה מסתיר. אנחנו חנינו, בדיוק עכשיו זה ה... איך קוראים לזה? גולדן אואר? נראה לי. יואו, איזה תאורה. זה עושה לי כזה גלו טבעי בפנים. או שזה את, יש לך גלו טבעי בפנים. די, תמשיכי. מה רציתי לומר? שאלת השאלות. מי האחות הכי אהובה עלייך? כל אחת בדרכה. סתם. טוב, זה ידוע שאני. יעל וסיוון, לא לקנא. וואי, אור הזרקורים מסנוור אותה. מסנוור אותך. סתם, אנחנו כזה יושבות לנו. כי אני הקדמתי בשעה, אופסי דופסי. מתל אביב הגענו למושב בן שמן. האמת שאני מתרגשת, כי הולך להיות לי בשבע פגישת מחזור של האוניברסיטה שלי. אומייגאד, אני לחוצה, מתרגשת, לא יודעת איך הולך להיות, אני יודעת שחלק מהחברות שלי מהאוניברסיטה יהיו שם, ושזה כל מיני מחזורים, זה לא רק המחזור שלי. באמת? כן, אני גם הייתי מופתעת, כן. בתכלס, כאילו אוניברסיטה זה נחמד, אבל בא לי פגישת מחזור של החטיבה, או של התיכון, או של היסודי. וואי, איזה חריג. מצד שני, בגלל שהייתי כאילו, את יודעת, בגלל שבבית ספר בחטיבה וביסודי, אז עשו עליי המון בריונות, והייתי ילדה כאילו ממש חנונית, אני לא יודעת איך מגדירים את זה היום בבתי ספר, ואני מחשבה את עצמי עד היום חנונית. החנונים הם הכי טובים. כמו שאבא אומר, החנונים ישלטו בעולם. וואי, יש משפט ממש מצחיק. יום אחד החנון הזה בכיתה יהיה הבוס שלך, משהו כזה. נכון, זה מה שאבא תמיד אומר. כן. אם עכשיו הייתי בפגישת מחזור של החטיבה, פתאום לפגוש אותם יהיה סגירת מעגל מטורפת בשבילי, כי אני נמצאת במקום אחר בחיים, וגם כי אני כבר לא שם, אני כאילו במקום הרבה יותר טוב. נכון. אני השתניתי, אני התבגרתי, הרבה יותר שמחה, תחשבי שפעם הייתי מאוד עצובה בתור ילדה, והיה לי מאוד קשה מבחינה חברתית, מבחינה לימודית, מבחינת הכל, ואני לא יודעת אם להגדיר מאושרת, כי כן יש לי המון רגעים ש... כאילו, אני חושבת שאושר זה משהו שהוא רגעי. יחסי. כן, יש רגעים שאת מאושרת, יש רגעים שלא. בא לי להראות להם, הנה,
תראו איפה אני. אתם צחקתם עליי ואתם ירדתם עליי, אבל וואלה, אני הצלחתי, התגברתי על הכל. את מבינה מה את אומרת? זה בקטע של להוכיח שלמרות הכל, אני בסדר. הצלחתי להגשים את החלומות שלי, כאילו, וואי, אני חופרת. שאתם לא מה ש... כאילו, הכנסתם אותי לקופסה מאוד קטנה, ואני לא מה שאתם חשבתם שאני. כן, בדיוק. גם מלא פעמים בחטיבה, ממש לא האמינו בי ואמרו לי שאני לא אצליח, רציתי להיות שחקנית, רציתי כאילו להשפיע על אנשים, זה היה משהו שמאוד בער בי, לתת השפעה ושאנשים כאילו ילכו אחריי, ואנשים הרבה פעמים זלזלו בזה, ואני מרגישה שהיום אני במקום הזה שאני אשכרה משפיעה על מי שצופה בבלוג הזה, וכל כך הרבה אנשים אני מצליחה באמת להשפיע עליהם, אני מקווה שלטובה, כי זאת המטרה, אבל כאילו פתאום להראות להם, וואי זה נשמע מה זה שחצני, זה נשמע כאילו אני ממש מתנסית, אבל לא, וואי אני מרגישה שיחת פסיכולוג, שתדעו שגם אני יודעת לה תקשיב, לפני שנייה ענבל חפרה לי, אבל לא צילמנו איזה כי זה יותר אישי. אני לא צריכה להוכיח כלום לאף אחד, כי אני יודעת מי אני ואני יודעת מה עשיתי כדי להגיע לאן שהגעתי, אבל וואלה, אם תהיה פגישת מחזור, אין לי בעיה להוכיח. מבינה? באמת, היום אני לא מנסה להוכיח כלום לאף אחד. לפני כמה שנים, וגם כשהייתי ילדה, אז כל הזמן ניסיתי להוכיח, ניסיתי להראות שאני טובה, שמגיע לי, והיום כאילו לא אכפת לי, כאילו זה באמת לא מעניין אותי. אבל אם תהיה לי את ההזדמנות, אז מה אכפת לי? מבינה? שיחת נפש עם מיכל וענבל, רק שענבל לא מצליחה להשחיל מילה, כי מיכל חופרת. מיכל לא חופרת. תורך, יאללה, תורך לשיחת נפש שלנו. מה יש לי להוסיף? אין לי להוסיף. מה אני אוסיף? אני אגיד לכם מה, פשוט לפני שנייה אני וענבל דיברנו על דברים ממש אישיים בחיים שלה, וזה דברים שאי אפשר לשתף למצלמה, כי אני בוחרת לשתף את החיים שלי, אבל ענבל לא בוחרת. את יכולה לדבר, כן? שלא תחשבי. אין לי מה להגיד פשוט. אוקיי. אחרי זה אומרים לי, את לא נותנת לאף אחד לדבר. לא, זה פשוט הבן אדם שלי באמת לא רוצה לדבר. אני מרגישה שאני חייבת למלא שיחה כדי שבאמת יהיה פה ולוג. שתדעו שאני הרבה יותר טובה בלהקשיב. כאילו בוולוגים סתם אני מדברת וחופרת, כן. אבל במציאות כחברה, כל מי שחבר שלי, נכון. יודע שהדבר שאני הכי טובה בו זה להקשיב ולא לדבר. תמיד אומרים לי, יאללה מיכל, שתפי אותנו. ואני כזה, לא, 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 תמשיך לדבר. אבל זה נכון, זה באמת נכון. בוולוגים יש לי את ההזדמנות באמת לדבר, ובאמת כאילו שמישהו יקשיב לי, לא שחברים שלי לא מקשיבים לי, פשוט, כאילו גם להם אני מספרת, תלוי. מתי שבא לי לדבר, אני פשוט מדליקה מצלמה. זה היופי בוולוגים. סף בח. תודה. תמשיכי. אני מתחילה להזיע מהגלו הזה. עכשיו נצא החוצה. בוא נצא החוצה, כן, מה החוצה פה? יש כאן פארק חמוד ותראו, יש שם שלושה כלבים מתוקים. אחד מהם בא אלינו והוא מואב בענבל. אוי, מואב בי, מאמי קטני. כאילו גדול יותר, נכון? יש להם קטע עם דשא, הם כאילו מואבים בזה. חתיכי, זהו, הוא לא רוצה אותנו יותר. הוא חזר אלינו. תקשיבי, הוא מאוהב בנו. רוצה ללקק אותי? או שהוא רוצה לאכול אותי? בוא נתחתן. כן. כן? זהו, הבעלים שלו מסכים לי להתחתן עם הכלב, אבל הכלב כבר לא רוצה אותי. יו, איזה כלב ענק. וואו. נעים מאחד. איך הם משחקים, הם כאלה מתוקים. וואו. יו, ענבל, כלב נקנקייה. הם משחקים, נכון? אני לא טועה. יו, רוצה מסאז'? רוצה מסאז'? אמא, הם משחקים מתחתיי. מתוקי. וואה, אני רואה שנדלקת כאן על כלב. זהו, יש לך בעל. זה גולדן מעורב. כן? אני לא מבינה בסוגים. בגוף שלו הוא גולדן, בגוף שלו הוא דוב. בא לי כבר לאמץ, יו, כל הכלבים הגיעו לכאן, הנה הכלב האהוב עלינו. זהו, הם התאהבו. עכשיו, יו. הוא אוהב אותך. איך קוראים לך? יו, הוא רוצה מסאז'. יו, איזה קטני. בוא סלפי. איך הוא מתגלגל? מתנשקים. אמא. אומייגאד. יו. ענבל. ענבל, יש לך כאן מאהב. מי זה החתיך הזה? יו, איך הוא מקשקש בזנב. תן כיף. הוא נותן לי כיף. וואי, שתביני, כשהייתי ילדה ממש פחדתי מכלבים, את זוכרת? אני גם. כן. כן. היינו כולנו, ארבעת האחיות, פחדנו מכלבים. מתי הפחד שלך הפסיק? תמיד יש את החברה הזאת שיש לה כלב ממש חמוד, ואז כאילו את מתרגלת לכלב שלה, ואז איכשהו לעוד כלבים, ואז כאילו משם. נראה לי טיפה לפני שהכרתי את בני, התחלתי לאט לאט לאהוב כלבים, כאילו תמיד אהבתי כלבים, אבל התחלתי פחות לפחד מכלבים, ואז כשהכרתי את בני, וואו, הוא פשוט הוריד לי את הפחד מכלבים, היום אני בכלל לא מפחדת
מכלבים בקטע שכמו שאתם רואים אני באה ללטף אותם, נותנת להם את הלחי שלי כאילו. פעם פשוט ממש פחדתי כזה, אולי הם לא יודעת מה יקפצו עליי, ינשכו אותי, כי תמיד את מכירה את הסיפורים האלה שתמיד כזה פעם אחת כלב נשך אותי וזה. אז אני זוכרת שפעם חברה שלי סיפרה לי סיפור שמה זה הפחיד אותי, זה ממש כאילו נכנס לי לראש, ואמרתי אימא למה אם זה יקרה לי. אבל למדתי להכיר שיש ויש, אבל הכלבים כאן נגיד אף אחד כאן לא עשה לי שום דבר. כלבים חמודים. היום אני כאילו אפס פחד, לא מפחדת בכלל, להפך אני רוצה לאמץ כלב, זה ממש סגירת מעגל כאילו. כן, האמת שכן. כן. מה כאילו ממש לפחד מהם, לאשכרה כאילו לממש לרצות שהם יהיו חלק מהחיים שלך, שהם... אני בטוחה שיהיה לי כלב, אני אאמץ בוודאות, אני וניקיטה. ברגע שאני אקנה בית, סלש דירה, אז אנחנו רוצים לאמץ את הכלב, קודם אנחנו רוצים לאט לאט. למנות. שלב שלב, כן, לא ממהרים. אין לחץ. כן, כשאת יודעת שמשהו יקרה, אז את לא בלחץ, כאילו את לוקחת את זה באיזי, את מבינה? כן, בטוחה בתהליך. בדיוק. שוב פעם אנחנו נפרדות, נפרדנו כך, חייצת ממש. סי בזהירות, וניפגש בשמחות. ותמי. תודה. אני נכנסת, אמא. יא, איזה יפה קישטו כאן. אופה, מיכל מצוב. שמו כאן שטיח אדום, וואה. ממש השקיעו כאן. ברוכים הבאים לאירוע ארגון הבוגרים. וואו, איזה יפה כאן. חיצבו כאן יפה. אפילו יש כאן בריכה, אומייגאד. טוב, אני לא אקפוץ לבריכה. עוד מעט כולם יהיו כאן. וואי וואי, איך השקיעו כאן עם הכיבוד. וואלה, אני עדיין שבעה מהסושי. נורא כיף שבאתם. ואני רוצה להגיד שהמטרה שלנו היא להקים ארגון בוגרים של בית ספר לתקשורת ביחד, באמת לשמור איתכם על כסף. היא היום מרצה והיא למדה איתי בתואר, שתבינו, מסטודנטית למרצה. איך זה להיות מרצה? אני גרועה בזה, קאות. רשמתי מיכל מצוב המלכה. בשיעור של מי התפוצץ גז פלפל? מה? אומייגאד. דוקטור חננאל רוזנברג. טוב, אני מנחשת. צדקתי, אומייגאד, צדקתי. אבל אם אתם רוצים להירשם לתואר שני, אתם מוזמנים ממש. פחות. אוף, אני לא מובילה. תקשיבו, יש כאן 13 מחזורים מהרגע שבית ספר לתקשורת באוניברסיטת אריאל הוקם. יש כאן עוד חברה שלי, מוריה, שגם למדה איתי בתואר. יש לנו קבוצה בוואטסאפ, מדי פעם מדברות שם. מדי פעם. האמת, נפגשנו לפני איזה שנה. נכון. בקבלת התואר. נכון. וואי, מלא. כמה השתנה מאז, אבל היא לא השתנתה. עדיין היא נראית בת 16. והיא בגילי, היא בת 27. איך? נכון שהיא נראית ילדה? לא ברור. שיער הלבן קצת... ממש, לא רואים כלום. יא, זה תמונות ישנות שלנו. כל מי שראה את עצמו והתרגש. יא. ומי שלא ראה את עצמו מכילה. מסתכלים לאחור ואומרים, היי, מה קרה פה? לאן החיים שלי הלכו? עכשיו אני מזמינה אתכם רגע לחשוב, לשאול את עצמכם, מהם הדברים שעושים לכם טוב, שגורמים לכם לחייך. בואו נראה איפה המגנט שלנו. הנה המגנט של החבורה שלי מהאוניברסיטה. יאללה, קינוחים. אני אקח כזה. The next day. טוב, אז אני חזרתי סופר מאוחר בלילה, באיזה 2 בלילה, לא הייתי מסוגלת לדבר לאף מצלמה. חזרתי כולי עייפה, אבל היה לי מה זה כיף. זה היה ממש מרגש לפגוש את כולם. הרגשתי כאילו המשכנו מאותה נקודה, למרות שהם מלא השתנה. חלק מהם הפכו להיות הורים, חלק מהם משתמשים בתואר ובאמת עובדים בתקשורת, וחלק מהם גם לא, הלכו למשהו אחר, שלא קשור לזה בכלל. אני נגיד עושה עדיין את אותו דבר מאז שעשיתי, גם כשעשיתי את התואר, שזה יוטיוב. אני שמחה שהלכתי לזה. העלינו מלא נוסטלגיה. אני לא מתגעגעת לאוניברסיטה, כי וואלה, אני שמחה שסיימתי את התואר, אבל החוויות שלי משם מאוד טובות. אז בכל מקרה, עכשיו אנחנו ביום שאחרי. טוב, הגעתי לברבור. ואנחנו עושות ערב בנות עם לדים, או יותר נכון עם פיצות. עשינו לעצמנו כאן חפלה של פיצות וים ים ים דונאטס. יאללה, יחתי בתיאבון. איפה הרמות? קדימה, הרמות, מסיבה, הרמות.
הולכים לשירותים כמובן. מה אמרתי לכם בתחילת הוולוג? קודם מצלמים תמיד ואז אוכלים. אין, זה כאילו פשוט הדור של היום. חברים, רגע רגע, אתם מסתירים את היופי. BTS ברקע. הופה, יואב, עוד חיה עם מלא, תעשה לי ילד. נאהבת בך. יואו, עשה לי עיניים. אימא! אשכרה בר הביאה לד, מידה כאן עם חצובה, כדי שזה יצטלם לה יפה לסטורי. כמה שזה מתאים לך. אורטל עושה חיקוי שלי. טוב, אני הגעתי, הקדמתי בשעה. יום נפלא ואל תשכחו לחייל. הנה מרצ'דייז של בני. וואי, כל סטורי של בר זה פיפי, חרטטני. יאללה, בוא נראה אותך, מי תעשה יותר טוב? יואו, בואו נתקשר להראל עכשיו, אין עבודה בטלפון. אוקיי, עכשיו אני עושה לכם מוקבנג. וואי, זה טוב. אוקיי, אז תקשיבו, אני נמצאת פה היום עם נויה. תגידי שלום נויה. היי. היום אנחנו הולכות ללכת, ויהיה ממש ממש מגניב. זהו, אז בואו תראו, אני אראה לכם איך אני הולכת. זה כאילו אני מצלמת ולוג. אני יכולה גם, יש לי. יאללה, תראי לנו. אוקיי, אנחנו עכשיו משחקים משחק. יואי, עושה את זה ממש כמוני. מי חושב שיותר כיף בקיץ מאשר בחורף? יואו, זה ממש אני. מי חושב שסגנון שהוא טומבו יותר יפה מעקבים? מתי אמרתי דבר כזה? לא יודעת. מי חושב שעדן חסון יותר שווה מאיתי לוי? גם נויה.